29 שנים ברציפות מוקיר המרכז העולמי של בני ברית את העיתונאים הישראלים אשר סיקרו בצורה המעמיקה והמקיפה והמקצועית ביותר בתקשורת המודפסת, המשודרת והמקוונת את הנעשה בקרב קהילות ישראל בעולם ואת המתרחש בזירה הגועשת של יחסי ישראל התפוצות. The relations between the Israeli people, the four tribes and the global Jewish community, the fifth tribe, are so important. המרכז העולמי של בני ברית גאה מאוד במורשת של הפרס הזה שמטרתו, כפי שנאמר, לעודד את הסיקור התקשורתי האיכותי בארץ אודות יהדות התפוצות ויחסי ישראל תפוצות. הייתי מחבר את כל החוליות שהערב הזה נוגע בהן אחת לאחרת, הייתי אומר שיש פה את ה... תקשורת כמובן, את בני ברית כארגון יהודי מרכזי ואת העולם היהודי. ההישג של שידור הסקט קבוע בתחום התפוצות במעגל ההסקטים של תחנת שידור מרכזית ופופולרית כמו גלי צהל. ואף שידורם של כמה מן ההסקטים מעל גלי היתר של שידורי התחנה הרגילים הוא שמזכה את קנטי בפרס לשנה זו. הסיקור בישראל של סוגיות בינלאומיות תמיד נחלק לשניים. האירוע עצמו והקשר שלו אלינו. הקשר אלינו בא לידי ביטוי בשתי שאלות. האם יש יהודים מעורבים? והאם האירוע המסוכר טוב או רע לישראל? השינוי ביחס לחרדים בארצות הברית לטוב ולרע. היו גם היבטים חיוביים. הפילנטרופיה בעת המשבר. ההשלכות על התפשטות האנטישמיות הקלאסית והחדשה. הקשר של התפוצות עם מדינת ישראל ועוד. למעשה, שימשה הקורונה מעין גירוי עדכני להצפת הסוגיות העיקריות המעסיקות את העולם היהודי בעידן שלנו. אני כותב על העולם היהודי מתוך תחושת שליחות ותשוקה גדולים, לצד דאגה כמובן. אני מוצא חשיבות אדירה בנושא ואני עושה ועשה, כמיטב יכולתי לקדם אותו מתוך מחויבות אישית. הטור שלה, הקרוי גרייפווין, המתפרסם על עמוד שלם בג'רוסלם פוסט, בכל יום רביעי זה 25 שנה, מביא סיכור של עיני התפוצות בקנה מידה שאין לו אך ורע בעיתונות הישראלית. גרייפווין מהווה גשר ייחודי בין אישים ואירועים מהחיים היהודים בעולם ובישראל, לרבות דיווח נרחב על קהילת הדיפלומטים הזרים בישראל, בין השאר בהיבט של קשריהם עם האוכלוסייה היהודית בארצותיהם ועל קהילות יהודיות בארץ. Journalists are important soldiers in the battle against anti-Semitism. We are the flag bearers and the trumpeters. In addition to reporting on such incidents, journalists must also report on what is being done to quell anti-Semitism. שיריו של סנדרסון צלחו היטב את מבחן הזמן והמקום, פרצו את הגבולות והחוקים המסורתיים, הטביעו חותם ענקי על המוזיקה, התרבות וסגנון החיים בארץ ובקרב יהודים בעולם. אבל אומר זאת, שבמשך השנים באמת הופעתי לא מעט וגם כתבתי לא מעט שירים פה ושם, ועשיתי את כל זה בשמחה ובחדווה רבה, ואם הצלחתי לגרום לקהל להגיש אותה חדווה ואושר, אז את שלי עשיתי, ולכם תודה רבה לשופטים ולבני ברית. תודה. כשאנחנו פוגשים אחד את השני, אנחנו הישראלים, ואנחנו שואלים את השאלה הכי בנאלית בעולם, מה שלומך, מה שלומך? התשובה השכיחה, תקנו אותי אם אני טועה, התשובה השכיחה היא, באופן אישי, בסדר. שזו תשובה כפולה. זה אומר משהו על העונה באופן אישי, אבל זה גם מסתיר משהו שכן, באופן אישי, אבל.